יאללה חבר'ה, 5 דקות משבצת. דרך ארץ. מה, איפה כולם? איפה יוחאי? מכינה שלמה שכל המדריכים בעזה. כל החבר'ה מחכים ליוחאי הזה, כי תתחיל 2 דקות של נומה יאללה תרבק. מה ציפיתם? בת שמכניס עשיתי את כבר בטבע. פילטרים בפה עוד לא ביגעתי זה השיט. במודעים כן נשנתי, אין לי כוח להקשיב. אין לי פאקינג כוח להסביר. בחייאת צוות סטלה. מה עשיתם? מה עשת כל חודש את המדבר כבר מכירים? לימודים מפריעים את תורה זה נותן רק שישתלו עם דרך ארץ חלבי. נראות אם זה ככה כי הם תמיד מרמים, אבל לי זה לא מזיז, אם בסוף הם מגיעים אז הידוך. את השנה אני סיימתי, חצי שנתיות לא נראה לי רלוונטיים. לא להקפצות ולמדסים, ואת התלונות ישירות אל המבלשים. זה בשביל המשפחה שלא בחרתי, עין רש ד' זה הבית שלי. זה ערד, זה ערד, זה ערדניק. לא רוצה לסיים, רק התחלתי. איזה סטנדרט מפחיד, פה הרמתי. זה ערד, זה ערד, זה הבית שלי. זה ערד, זה ערד, זה ערדניק. את הסופש במכינה שוב סגרתי. במוזה אני לא השתכרתי. מדריכים. זה ערד, זה ערד, זה ערד. חנן אל הוא אדיר. בשני ושלישי מתנדבים ברוך השם. מתחזקים ציונות, ערכים, מסילת, ישרים. אני לא מבינה בנים ערומים, גואש וכל מתיחות במבורים. צוות מפל חבורת מושחתים. בנות נותרים רציתם שוויון וכאלה. שבוע יש מבלבל, שבוע צהל מתסכל. חקלאות לא מתעצר, מהמכינה לא משחרר. זה ערד, זה ערד, זה ערדניק. לא רוצה לסיים, רק התחלתי. איזה סטנדרט מפחיד, פה הרמתי. זה ערד, מחזורי, זה הבית שלי. זה ערד, זה ערד, זה ערדניק. לא דירגתי את זה, כך שובצתי. את חלבוני הדק כבר הרגתי. זה ערד, זה ערד, זה ערדניק. זה בדוק, זה נגמר? שופרסל הגיע וכולם בורחים הצידה. שמרדתי במשבצת, פאק איזה פדיחה. שבדי מצדה. משפחים את הגדודים אבל סיירת זה אנחנו משחקים באפול קאפ את הגביע כבר לקחנו את להיות שנה עם כולם איזה בסה שסיימנו. זה ערד, מחזורי, יאללה חבר'ה, סיימנו.